שקורה בבני ברק, ההערכויות הסופיות בבית העלמין. מאיר תורג'מן כתבנו, אתה נמצא סמוך למקום. כן, בוקר טוב, אלכס. אנחנו נמצאים בבית העלמין. מאות שוטרים מקיפים את בית העלמין מחשש שייכנסו לפה ההמון. הערכה היא מבחינת המשטרה שהם יתירו רק לכ-300 קרובי משפחה ברמה של ילדים, נינים, נכדים, יגיעו לפה, לא ייתנו לאף אחד להיכנס. הם מאוד מאוד חוששים מאיזשהו אסון, הקברים פה מאוד צפופים. במהלך הלילה חפרו את הקבר נכדיו של הרב חיים קניבסקי. נמצא איתנו הרב איציק שענין, שאחראי על תחזוקת הקברים פה בבית העלמין. אתה יכול לספר לנו קצת מה קרה מהרגע ששמעתם שכבוד הרב שר התורה הלך לעולמו? כן, עד כמה שניתן לומר שלום, אבל יום עצוב בהחלט. מיום שישי בסביבות שעה 4, כששמענו על הקריסה של הרב, ואחרי זה על הסתלקותו. מתוקף תפקידי, אני אחראי על קברות הצדיקים פה, אם זה מרן הרב שך, החזון איש. יש פה עמדות, ספסלים, ארונות ספרים. ממש שעה וחצי לפני שבת, לא ידענו מתי תהיינה הלוויה. אנחנו שמים לב שהקבר של כבוד הרב, גדול הדור, הוא ממש צנוע, ממש פשוט, לצידה של אשתו, הרבנית בת שבע אסתר קניבסקי. יש בזה משהו מיוחד, הסקפנות שהוא בא חי, וככה הוא גם נקבר במקום כאחד העם? הוא בן אדם שהיה צניע לכת, זה לא עניין אותו כלום. אני רק אסבר את האוזן. אם היית מוריד אותו למטה לרחוב, הוא היה נכנס למקולת ושואל אם אפשר לקנות פה ספר שהוא צריך. הוא היה מנותק מכל מה שקשור לעולם הזה. עניין אותו רק לימוד ולימוד ולימוד. ולכן גם פה קנו חלקה 4 קברים, הנהג שלו, הגבאי שלו, הם קנו 4 קברים, 2 זה לו ולרבנית. ממש בגדר, כפי שאנחנו רואים פה, שיהיה קרוב גם לכהנים שיוכלו לגשת ולהתפלל. והוא כל החיים שלו היה חתיכת צנעה, סיפר תלמידו המובהק. כשבאו אמרו לו על איזה אירוע ברחוב מרשל בבני ברק, אז הוא שאל, איפה זה רחוב מרשל? תבין, הכולל שהוא למד, כולל חזון איש, זה ברחוב מרשל, הוא לא יודע. הוא הולך את המסלול הזה עד ללימוד וחוזר. הוא כולו היה חתיכת תורה נטו, ויותר מזה לא עניין אותו כלום. רבים הגיעו לפה במהלך הלילה, גם בשעות הבוקר המוקדמות, וראיתי אותם פשוט מאוד יושבים וכותבים פתקים, מבקשים בקשות, משליחים לתוך הקבר, וגם אוספים חופן אדמה. מה הסגולה הזאת? למה זה חשוב להם? כתוב שלהתעסק בקבורה מבחינת קבלה זה יהודים, ולכן גם החפירה, בניית המצבה אמורה להיות על ידי יהודים. פה בפרט אצל גדול הדור, אז הילדים, הנכדים, מי שיכל בא וחפר את הקבר. עכשיו, כשהגיעו אנשים, אין להם עט או איזה משהו לחפור, אז הם כביכול עשו את זה ביד, הוציאו חול עם היד ושמו את זה הצידה על מנת לזכות ולחפור את הקבר קצת. תודה רבה לך. שלום, אנחנו נמצאים פה מספר שעות לפני הקבורה. מה אתה יכול לספר לנו כרגע? שנערכים ללוויה, התמנו את גדול הדור לצד אשתו, והיפה עד כמה שניתן במרכאות לומר, זה על הקבר לא כתוב אשת של מי ותוארים, הם פשוט מאוד היו אנשים מאוד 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 צנועים ופשוטים. הוא עצמו לא רצה בכלל להתעסק בכל נושא של פוליטיקה, חוץ מתורה הוא לא רצה. וגם אכן המקום שהוא נמצא הוא מקום ממש בצד של הבית העלמין, אופייני לבן אדם שעניין אותו אך ורק תורה. אני רק רוצה לתקן משהו, מה שהיה בלוויה של הרב ווזנר לפני 8 שנים. האנשים נתחסו בבית מדרש, היו שם ליקויים מאוד מאוד גדולים וקשים, אבל פה נערכים המשטרה, ואני חושב שהציבור החרדי יודע להתנהג, והוא מתנהג יפה, קורה אסונות, אבל אי אפשר להטיל על כולם, ואנחנו בעזרת השם מקווים שהכל יעבור בשלום.
לכמה אנשים אתם נערכים שיגיעו במהלך כל שעות היום והלילה עד למחרת לבית העלמין פה בבני ברק? למעשה זה מדובר במאות אלפי אנשים. צריך גם להבין שהעיר בני ברק לא יכולה להכיל כמות כזו גדולה של אנשים מבחינת שטח. אם נעשה חישוב פשוט, על מטר מרובע יכולים לעמוד שלושה אנשים, לא מעבר לזה. אבל זה יהיה כהן תחלופה כזו, יבוא וילכו גם אחרי הלוויה, אחרי שהוא יתאמן, עדיין במשך כל הלילה יגיעו עדיין אנשים, ירצו לבוא לקבר, לראות, להניח אבן. הסיפור הזה יתמשך כיממה, אפשר לומר, אבל כמובן המסה הגדולה אחרי הלוויה תתחיל לזרום בחזרה לכיוון, כל אחד לכיוון ביתו. תודה רבה. אנחנו מחזירים את השידור לאולפן מבית העלמין הישן בבני ברק. אנחנו חזרנו לבית העלמין בבני ברק. התכונה פה מאוד רבה, מתחילים לקבל את התחושה שאוטוטו זה קורה, שיבואו ויתמנו את כבוד שר התורה, הרב חיים קניבסקי. נמצא איתנו הרב אברהם ישעיהו שטרן. מה הקרבה שלך לכבוד הרב? הייתי קרוב אליו ב-30 שנה האחרונות. זכיתי להיות כמו בן. זה ההגדרה הכי טובה, אני לא יכול להגיד יותר מזה. אתה מגיע לפה, מה אתה אמור לעשות? למה אתה בא לארגן? להיפרד. אנחנו כולנו באנו להיפרד, כמו כל עם ישראל, להיפרד מהאבא הגדול, מהלב הגדול שהוא נתן לנו, שהוא הכיל אותנו במשך עשרות שנים האחרונות, שהוא הקריב את החיים למען עם ישראל, ואנחנו באים לתת לו את הכבוד האחרון. רק להבין שאנשים ישנו ברכבים פה בלילה, הגיעו לבני ברק שידעו שבני ברק תהיה סגורה היום בבוקר, היו פה עשרות אלפים שאתמול בלילה, חלקם במכוניות, חלקם בבתי כנסת, חלקם על ספסלים ברחוב, ישנו רק בשביל לחלוק את הכבוד האחרון למורנו שר התורה זכר צדיק וקדוש לברכה. אנחנו רואים קבר מאוד מאוד, אני לא רוצה לומר דל, אבל מאוד צנוע, מאוד סגפן. זה די דומה לחיים שהוא חי בחייו הפרטיים, בבית, בחדרון הקטן. הוא הרי התרחק מכל הממון, מכל השררה. חד משמעית, אם אתה הגדרת את זה, 100% היהודי שכל החיים. אתה יודע, אם אתה רוצה להסתכל איך שהקדוש ברוך הוא זכר לו את הבריחה שלו מהכבוד, יש את הביטוי של חז"ל, כל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. היהודי שברח כל החיים מהכבוד, לא האמין בעצמו, לא חשב שמגיע לו משהו. אתה בעצמך אומר, היית בבית, הבית זה הכי פשוט בעולם, היהודי שהכי הרבה כסף הסתובב סביבו, כל השירי עולם היו סביבו, רק מילה אחת שהוא היה אומר והיו נותנים לו, תאמין לי, ארמון, והוא לא רצה את זה, לא עניין אותו, כסף לא דיבר אליו. אם אתה רואה מאחורה קבר פשוט ליד הרבנית זכרונה לברכה, הנאהבים והנאמים בחיים ומותם לא נפרד, והם היו ביחד כל החיים, והנה הוא חוזר לי, קשה לדבר, הוא חוזר להיות איתה. אני שמעתי פה מאנשים שהוא אפילו לא הרשה לכתוב על המצבה של אשתו, אשת אמרן, גדול הדור, הוא עמד על כך שלא יהיה שום תואר שמיוחס אליו, רק אישה צדקת, צנועה, מעשים טובים. חד משמעית, הוא היה כמה פעמים שיצא לי, שהייתי כותב לו בפתק, למורנו שר התורה, אמר לי, אתה שקרן. אמרתי לו, למה אני משקר? הוא אמר לי, למה אתה עושה זה צנות? תפסיק. בצידו שהייתי קורא לו גם חיים, חס ושלום, אבל לא, אני רוצה להגיד לך, הסוד שלו, עזוב את העוצמה בתורה, עזוב את ההתמדה, עזוב את ההיקפים, הענווה הזאת שהייתה, הפשטות, הלב, כולו לב, כולו לב. מדברים על כך שרק משפחה קרובה תזכה ותגיע להיפרד ממנו וללוות אותו ממש עד לקבר. ראיתי המון אנשים שהגיעו פה לפנות בוקר, זרקו פתקים עם בקשות ואפילו הכניסו את ידם ולקחו חופן של אדמה כדי להשתתף במצוות חפירת הקבר. יש בזה סגולה, מה זה אומר בדיוק? בוא נגיד לך, בדברים של לב ומיסטיקה אתה לא יכול, אני לא יודע אם יש במקור בהלכה, לפתק אולי יש כן מקור, בגלל שבן אדם רוצה שהרב יהיה גופו הטהור, שיהיה את השם שלו ליד הרב כל החיים, יש כזה דבר. לחפור, לא יודע, אנשים, אתה יודע, שאתה מדבר על משהו מהלב, כל אחד איך שהוא מתבטא, העיקר שמתכוונים לשם שמיים, כל אחד בא ממקום שרוצים. יש פה, אני מבטיח לך, מאות אלפים שלא ראו אותו אף פעם, אבל הרגישו שהם חייבים לו את זה. אתה רואה, יש
עומת כמיליון איש הגיעו לבני ברק, ולא קל להגיע עכשיו, אתה יודע שהכבישים סגורים, יש אנשים שהולכים עכשיו קילומטרים מכביש 4, איך שקוראים לזה, אנשים הולכים קילומטרים ברגל, רק בשביל לזכות להיות בהשקפת ידי רבי, בלוויה של הרבה, של הרב שלנו. להערכתך, אנחנו אחרי הלוויה, כשהמשפחה תעזוב, אנחנו צפויים למסע של עשרות אלפים שיבואו לחלוף על פני הקבר? חד משמעית, כן, ודאי, וזה, על אף שמבחינה הלכתית, כתוב שלא להיות אחרי שקוברים אותו, צריך להשאיר לנפטר את השקט שלו. מעניין שהרבנית נפטרה, הוא כן הרשה בשנה הראשונה לעלות להזכיר, הוא אמר שהיא הגיעה ישר לגן עדן, שאין לה בעיה, וכשאומרים שלנפטר, יש כל מיני, הוא יושב בבית דין של מעלה ודנים אותו, לא מקובל, אבל אתה לא יכול למות, שוב פעם זה רגשות, אתה לא יכול להגיד לאנשים מה לעשות, כן, הרבה יבואו. איזה זיכרון אתה לוקח מכבוד הרב? מה לא? אבא. אבא גדול. אהבה. הייתי אצלו ביום אביה האחרון. זכיתי שדברך, לא חשבתי בחיים שזה יהיה השעות האחרונות. אבל כנראה שבשמיים רוצים אותו. הוא יביא לנו את המשיח. לא יהיה לנו אף פעם כזה דבר, מישהו שכל הדברים ביחד, הפשטות, האהבה, הצניעות, זה דור שזה מלפני עשרות דורות זכינו לנשמה, ונוכל להגיד לילדים, לנכדים, שהיינו איתו ביחד, אם יאמינו לי, לא יודע. כשאתה עומד פה מעל הקבר הטרי? הייתי פה לפני 10 שנים שקברנו את הרבנית, ואני אז ראיתי מיד הקבר ליד, ושאלתי מישהו למי הזמוש זה של הרב, לא אמנתי בחיים שזה יהיה בשימוש. הייתה לי הרגשה שהוא יבוא איתנו למשיח. אבל הנה, המציאות היא יותר מכל דמיון. הנה, אנחנו פה הכניסו את גופו הטהור, את הגוף שסבל את הכאב של עם ישראל. תדע לך, זה לא רק חרדים, ולא רק חילוניים, אשכנזים, ספרדים, כולם היו הילדים שלו. הוא אהב את כולם, אני אומר לך, לא יודע אם זכית להיות אצלו, אבל הוא אהב את כולם, ושווה, לא עניין אותו ילד, מבוגר, עשיר. אני דווקא, תדע לך שדווקא לאנשים לא עשירים, היה לו יחס יותר. מהשיחה איתך אפשר לקחת רק דבר אחד, שבפשטות יש המון עוצמה, לא צריך לרדוף אחרי הכבוד. תודה רבה. תודה רבה לך, שיהיה לך לזכות, ותדע לך, שאתה זכית, שאתה נמצא פה, אתה מסקר את הלוויה, אבל אתה נמצא, ואני מציע לך שיגיעו, שיביאו את הקבר, את הגוף שלו, תתפלל. זה אירוע היסטורי, אתה תוכל לפעול דברים גדולים. אנחנו נתפלל, תודה רבה לך. תודה לך, שתהיו שליחים טובים. אמן. אנחנו מחזירים את השידור אליכם לאולפן. תודה. ראיתם אדם בעשור השישי לחייו, מאוד נרגש, אפילו בוכה. והוא זכה רק ביום רביעי האחרון להיכנס ולבקר את שר התורה, הרב חיים קניבסקי. תודה, מאיר תורג'מן.